חושב ששחקנו נכון היום, שחקנו נגד קבוצה טובה, קבוצה מאוד פיזית, קבוצה שמשחקת באחד המגרשים הקשים. אנחנו ידענו לבוא מהרגע הראשון, מוכנים, נחושים, שחקנו נכון, שחקנו חכם, לא אפשרנו להם כמעט קווי מסירה, בטח לאזור המסוכן, מצד שני יצאנו להתקפות מאוד מאוד מסוכנות, וניצחנו חד וחלק. שמע, קודם כל צריך מקום שלישי, וצריך לדעת להיאבק בכל הכוח בפלייאוף, המשחקים הם יהיו מאוד מאוד קשים, כדי לנסות להשיג את אחד הכרטיסים לאירופה, שזה מקום 3 או מקום 2, או הצלחה בגביע. אנחנו נתמקד בזה, אני מקווה שנדע לשמור על פוקוס, ואני מאוד מקווה שאנחנו נדע להצליח. כל משחק הוא אחר. משחקנו נגד כפר סבא, משחק מאוד מאוד חלש, ואנשים אמרו שאם אנחנו נשחק ככה בסכנין, אז אנחנו נקבל על הראש. אז באנו היום ושחקנו אחרת. שחקנו נכון, שחקנו אחרת, וכדורגל זה האופי שלו. בטח בשלבים האלה, בוודאי שחשוב מאוד שתהיה יציבות, אבל כל משחק הוא אחר. היום הוכחנו שאפשר לשחק אחרת. אני מקווה שאנחנו נדע לשמור את זה לאורך זמן. קודם כל, שהם נצחים תמיד מרוצים, ואנחנו רוצים להתקדם ביכולת תוך כדי ניצחונות. זה היה ניצחון קשה וחשוב היום. שיחקנו גם יותר טוב משבועות קודמים, ואנחנו רוצים להמשיך ולהשתפר. הבא שמעניין אותנו זה שבוע הבא. אנחנו נתכונן אליו במשך כל השבוע, ונקווה לצבור ניצחון ועוד ניצחון, ומה שיהיה בסוף, למה שזה יספיק בסוף העונה, אנחנו נעשה סיכומים בסוף העונה. אני מרוצה מאוד, ואני משתדל לעזור לקבוצה כמה שאני יכול. בשביל זה כמובן דורש ממני עבודה קשה,